שלום וברכה, שמי שלומי גפן ואני המייסד ויושב הראש של תאגיד הביטוח גפן בסד. במהלך שנות פעילותי הרבות בתחום הביטוחים והפיננסיים, הצלחנו בעזרת השם להביא את גפן בסד להיות גוף הביטוח המוביל בציבור החרדי והדתי. בשנתיים האחרונות ומתוך אחריות אישית ומקצועית לאלפי בתי אב, הקמנו ביחד עם אנשי כלכלה ובנקאות מהשורה הראשונה את שפחי הגפן, המתמחה במציאת פתרונות מימון למשקי הבית, רוכשי הדירות ובעלי העסקים. חברת שפחי הגפן שמה בראש ובראשונה את טובת הלקוח במציאת פתרונות פיננסיים לצרכיו השונים. אנחנו נותנים ייעוץ בכל תחומי המימון. לקוחות שפחי הגפן נהנים מהעוצמה, האמינות והמקצועיות שלנו. הכלכלנים שלנו מנהלים משא ומתן קשוח מול כל גופי המימון בארץ. כל לקוח שמגיע אליי בשלב הראשון, אני מקפיד בראש ובראשונה לשבת איתו ולבנות יחד אסטרטגיה פיננסית חכמה, שתעזור ללקוח גם במציאת פתרון מיידי, וגם תשרת אותו לאורך זמן בהתאם להתפתחויות עתידיות. עד היום זכיתי, ברוך השם, לעבוד עשרות גופים שמאגדים תחתם אלפי לקוחות בתחומי ביטוח שונים. אני אהיה אישית אחראי שכל אחד שיפנה לצורך מימון ומשכנתה, יקבל את השירות המקצועי והפתרון הטוב ביותר שיתאים לצרכיו. נצלו גם אתם את הניסיון, המוניטין, המקצועיות והאמינות של קבוצת גפן בסד, ופנו כבר עכשיו למומחים שלנו לקבלת שירות במגוון פתרונות פיננסיים ומשכנתאות, וגם לכם תיפתח הדלת לכלכלה חדשה, כלכלה המותאמת לתקופה שלנו. תודה.